לראות את התינוק האומלל הזה. נותנים לו פשוט לגסוס. הוא עיוור. וואי, הוא עיוור גם בעין השנייה. יואו, איזה מסכן, הפה שלו יבש, הוא רוצה מים. ממש נראה גמור. הוא מתנשף, שלשל. טוב, כאן בחולית זה העגל השלישי ששוכב במצב הזה. שלשל, ישיבה. על הרגל שלו פתוחה. פאק. רותיים שלך.